Here, in the middle. יופי, אני הולכת לשירותים דקה. כן. אתה עושה גם? כן. אנחנו יושבים מקדימה? אז שהוא יעלה, אני אעלה איתו. אני חושבת שמכל התנגל ככה. נראה לי קונדיטורים ממש. פחות... נצליחה אישור תקופות, חברה מנהלת בעונה, ואיבד כרטיס מתנה של ישראכרט, ועוד כרטיס חברות במועדון, אל תעשה. זמנוב חיפש להשתית את אושיות התרבות על שפה וערכים תמציתיים מאוד. סמוך לאותו זמן ולא רחוק, חלקם כבר עזבו את העולם. הפסיכולוגיה היהודית שבבסיס יום העיון שלנו הולכת בדרך אחרת. לפני למעלה מ-40 שנה החל פרופסור מרדכי רוטנברג לחקור את התפיסה העומדת בבסיס החשיבה של פרויד, הוא מצא שהיא מייצגת דווקא תפיסת עולם פרוטסטנטית. אחר שביסס תזה זו, פנה אל מקורות היהדות והחסידות וזיקק מתוכה תפיסה ועקרונות שנבדלים מהשקפת עולם זו. פרופסור רוטנברג יפתח את יום העיון, את הפרק של ההרצאות, ויספר על הולדתה של הפסיכולוגיה היהודית. השמה במרכזה את עקרון הצמצום החסידי. לאחר מכן, בפרק של ההרצאות, דוקטור ברוך כהנא יציג את הדרכים בהם הצמצום יכול להוות מפתח טיפולי. אני אנסה להציג את הצמצום כצופן על לשילוב של גישות פסיכותרפויטיות, ודוקטור מיכל פכלר תציג מקרה טיפולי בשיטת טיפול זה. יש לנו אחר כך הפסקת צהריים, ולאחריה אנחנו נתפצל לקבוצות בהן תיארכנה סדנאות המיישמות את השיטה במגוון שיטות בנושא טיפול, ואני עוד אדבר על זה לפני ההפסקה. אבל אין יום עיון המכבד את עצמו בלא פרק של ברכות. אז לנו זו הזדמנות חגיגית ביותר להזמין, לברך ראשון את פרופסור גיל גולדצווייג, שבעצם היום זה היום הראשון שלו בתפקיד של ראש בית הספר למדעי ההתנהגות ודיקן בית הספר למדעי ההתנהגות במכללה האקדמית תל אביב-יפו. אני מאוד שמח לתקופה שמחכה לנו. כשאמרת את זה, בני, נזכרתי בבדיחה הישנה על אותה אישה קשישה שבאה לטייס במטוס בחרדה גדולה, אומרת, זו פעם ראשונה שאני טסה, אני מאוד מפחדת, ואומר לה, אל תדאגי, אנחנו ביחד, גם אצלי זה פעם ראשונה. זה באמת גאווה גדולה שיום העיון הזה מתקיים פה, ואני מאוד גאה שאנחנו מארחים את פרופסור רוטנברג ואת שאר המרצים, את דוקטור ברוך כהנא ואת בני ואת דוקטור מיכל פכלר ואת האחרים שיעבירו את הסדנאות. נעים לי שזה מקום של הכשרה, וגם השיתוף עם הסתדרות הפסיכולוגים. היה לנו פה לא מזמן יום עיון של החטיבה הקלינית בנושא הרפורמה, ואני ככה מתרגל לפגוש את יוכי בערך פעם בשבוע, שבועיים, וכל פעם באיזו מסגרת אחרת, שגם זה נחמד. את מקום, רק אגיד מבחינת מכללה, היום זה בעצם המקום הגדול ביותר של הכשרה לתואר שני בפסיכולוגיה. יש לנו פסיכולוגיה קלינית של המבוגר, של הילד, תעסוקתית, רפואית, תודה, ונוירו-שיקומית, ואנחנו מקווים שתהיה גם מגמה התפתחותית בקרוב. אני מבין קטן, בהכשרתי המקורית אני פסיכולוג קליני ורפואי, אני מבין קטן בנושא של פסיכולוגיה יהודית, אם כי הרעיון של הצמצום כמאפשר דיאלוג תמיד ריתק אותי, וגם ברמה האישית הרעיון של הצמצום, כל בוקר שאני יוצא להליכה, אני מאוד עסוק בצמצום ואני משתדל להצטמצם, עובד על זה קשה. הפך להיות איזה מנהג, רוח התקופה, הייתי אומר, שלא משנה אם אתה צדיק גדול או רשע גמור, או מבין גדול או ידען קטן, כולם עוסקים בפרשת השבוע. אני לא יודע אם שמתם לב, בכל מקום שאתה פותח כולם עוסקים בפרשת השבוע. גם אני לא יכולתי להיגמל
להיגמל מהמנהג הזה, וכשחשבתי כתבתי לעצמי משהו קטן, מאחר ואנחנו עומדים בפרשת נוח כמובן שהיא בכלל הסיפורים, יצא לי כל שנה שעברה התנדבתי, ישבתי כל יום חמישי, הצטרפתי למניין בית הכנסת, הבת שלי בת 13 והיו חסרים דווקא לבנים שעולים לבר מצווה והתנדבתי ולמדתי, אני אפילו יכול להגיד שאני כמעט יודע את 18 בעל פה, אז תאורה. וכמובן שיש פה דיון כי אנחנו יודעים שהתורה הלא מצמצמת ולא אומרת דברים שלא צריך ולא מרחיבה. אז למה אומרים הבהמה שאיננה תאורה ולא אומרים הבהמה הטמאה, כמו שהיו יכולים להגיד, וכתבו על זה די הרבה. רבי יהושע בן לוי בפסחים ג' אומר, לעולם אל יוציא אדם דבר מגונה מפיו, שהרי כמה כתוב 8 אותיות, ולא הוציא דבר מגונה מפיו, שנאמר מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר אינה טהורה. בלשון הציורית של הגשש החיוור זה כל המוציא דבר קללה מפיו, עינה על אבי אבי אבי, כן? ככה ש... אבל זה בעיניי מחשבה מרתקת. מספרים על החזון איש שפעם שמע אדם אומר לחברו שקר דבריך, והוכיח החזון איש אותו ואמר לו לא אומרים כך אלא אומרים דבריך אינם אמת. ואני חושב שאנחנו כפסיכולוגים, עובדים סוציאליים ואנשים במקצועות הטיפוליים, באמת העניין של הדיוק במילים והעניין שלפעמים לא להגיד, המגמה היום הלא תמיד זה בואו נשים הכל על השולחן, אבל יש כל מיני דרכים לשים הכל על השולחן. אני חושב שזה רעיונות מעניינים שלפעמים לעניין של צמצום אנחנו צריכים גם הרחבה. ואני אשתדל, מתוקף תפקידי אני אצטרך מן הסתם להתרוצץ, אבל אני אשתדל להיות כמה שיותר ביום היום וללמוד כמה שיותר. ובאמת גאווה גדולה ותודה לכם שבאתם. תודה רבה גילי, ואנחנו מודים בזה שזה הכנס הראשון שלך בתפקיד, אתה אמרת קודם על כל הדברים שקורים פה במכללה, ואני עדיין זה במרכז לפסיכולוגיה יהודית על שם בועז רוטנברג, בנם של מרדכי אבינועמי שנפל במערכה, ובמסגרת המרכז יש קורסים שנערכים, יש תוכנית תלת שנתית שנערכת בנושא הזה, ויש לנו כנסים שנתיים. ואנחנו רוב הפעמים עד כה, תתקנו אותי אם אני טועה, התרכזנו באזור ירושלים ומאוד חיכינו קצת לצאת ממנה ובאמת לא לטלטל את כולם אלינו, אלא להביא תורה למרכזים נוספים. ומי שגילתה המון עניין ונכונות בנושא הזה זה ד"ר יוכי בן נון, יו"ר הפי, שהייתה מאוד מאוד מעודדת, מאוד תומכת לכל אורך הדרך. היא גם פתחה בפנינו את האפשרות לפרסם מקבץ של מאמרים במסגרת פסיכואקטואליה שעומד לצאת בתקופה הקרובה, ואנחנו מאוד מעריכים ומודים על התמיכה והעזרה הזאת, ורוצים לבקש ממך לשאת כמה דברים אני מאוד שמחה שיום העיון הזה מתקיים, וכמו שבני אמר, בסוף החודש תצא חוברת שלנו, פסיכואקטואליה, שתיתן מקבץ של מאמרים בנושא, שאנשים יוכלו לקרוא ולעיין גם בהמשך, בצורה יותר יסודית מאשר ההרצאות בלבד. אני חושבת ורואה לעצמי זכות שהנושא הזה מגיע לקהילה הפסיכולוגית ונחשף בהיקף יותר גדול, יותר לעומק. אני מרגישה שזה טרנד, כמו שאומרים, של השנים האחרונות, להיפתח לגישות שונות. את הפסיכולוגיה הבודהיסטית קיבלנו כבר מזמן לתוך המיינסטרים שלנו, ובאופן אישי יצא לי לגלות בשנים האחרונות שגם הפסיכולוגיה היהודית היא המקור, לא רק שלנו, אלא של
אולי התרבות וקהילת העולם בכללותה, ואותה חשוב להכיר ולדעת ולחבק עוד לפני גישות אחרות שאנחנו מכירים ולומדים. אני רוצה להרחיב את הראייה שלו ובאמת להכיר את החשיבה האנושית, את התרבות האנושית לפני ולפנים. אני בטוחה שנלמד הרבה, אני מקווה שנמשיך בלמידה בהזדמנויות אחרות, יחד עם בית הספר של פרופסור רוטנברג וזרמים אחרים שקיימים בתחום, ושנהנה כולנו ונלמד. תודה. והדובר הראשון הוא כמובן פרופסור מרדכי רוטנברג. כמו שאמרתי, הוא ייסד והוליד את השיטה שאנחנו מדברים עליה כבר לפני הרבה מאוד שנים. הוא פרסם עד היום כ-12 ספרים ומספר רב מאוד של מאמרים, ואני כבר התרגלתי לכך שכל פעם אחרי שיוצא ספר, אז פרופסור רוטנברג, טוב, זה הספר האחרון שלי, ואני מבין שבמוח הוא כבר גמר לכתוב את הספר הבא ואולי עוד כמה בעניין, ואנחנו תמיד מחכים בדריכות כן, אנחנו תמיד מחכים בדריכות לדרך החדשנית הנוספת שפרופסור רוטנברג פותח בפנינו על ההתבוננות דרך האספקלריה של מקורות היהדות על הפסיכולוגיה של האדם ועל התבוננות גם חברתית רחבה יותר שיכולה לשפוך אור על זה. פרופסור רוטנברג מחדש, הוא כחלק מהשמירה שלו על רוח צעירה ורעננה, הוא עכשיו מחדש את כוחותיו אחרי איזושהי התערבות רפואית שהוא עבר לאחרונה, ולכן כדי לא לאמץ אותו יותר מדי, אנחנו ביקשנו שיגדיר את ההרצאה בישיבה. זה בדרך כלל ממתן רק במעט את האנרגיות הלוהטות שמאפיינות את ההרצאות שלו בדרך כלל. אז אני רוצה לבקש פרופסור רוטנברג. זמן בקמפוס הייתה תסיסה של נגד לבנים, כושים נגד לבנים, נשים נגד גברים, ופשוט נגד בעד כלבים, חתולים, לא חשוב מה. יום אחד אני יותר זוכר שהסתובבו סטודנטים עם חוש הומור ולבושים לבן וחילקו דף לבן, כלום לא היה כתוב עליו. שאלתי, מה זה? אתה תחליט. נגד מה? נגד מה? אבל בין התחומים שדגל המרד הנגדית הורמה זה גם הפסיכיאטריה. היום כבר לא כך מדברים על זה. צמחה תנועה אנטי-פסיכיאטרית. שלנג, תומאס זאס, המנטור שלי, תיאודור סרבין ואחרים, הם הובילו אותם. ושאלתי למה? מה קרה? מה יש לכם נגד הפסיכיאטריה? מקצוע רפואי, לא? מקצוע אקדמי. וזה בעצם, למה שיהיה הבדל בין נאמר מחלה נפש או מחלה אחרת?
אז הם אמרו לי שזה, אם אתה מדביק למישהו את התו חולה נפש, זה סטיגמה. אמרתי, מה ההבדל בין סטיגמה לדיאגנוזה? אתה נותן שם? למה אסור לקרוא למחלה, אם זה מחלה? אם מחלה כמו, אני יודע, צהבת, אז אתה קורא לזה צהבת. אתה לא, למרות שאין שם שום דבר צהוב בנאמר, בטיפול בזה. ואז ענו לי שזה, הבעיה הזאת שההדבקה של סטיגמה של חולה נפש היא אי הפיכה. זהו, once a schizophrenia, always schizophrenia. Once a psychopath, always psychopath. אני לא קיבלתי את זה. זה עורר אצלי את החשיבה התלמודית של איפכא מסתברא, שכנראה הייתה טבועה בדמי כבר, ואמרתי, אני גדלתי עם הפוך בה והפוך בה, פעמיים, הפוך על הפוך, מה שאפשר לקרוא, מכנות, וחיתכתי, התחלתי לחפש, התחלתי לשאול מה. למה, מאיפה בא לכם הדבר הזה, הרעיון הזה, שזה בלתי הפיך? למה שלא יהיה הפיך? יש לזה בדיחות, סיפורים, אני לא אכנס אליהם, כי אני באמת רוצה לעמוד בזמן. עד שיום אחד יצאתי ואמרתי, רבותיי, אתם קוראים לזה מחלת נפש, וזה מחלה, מה שנקרא המודל הרפואי. יש קריטריונים מדעיים מדויקים, שבסופו של דבר, נאמר, לכל מחלה, הרופא, אם הוא משחרר מישהו הוא צריך לכתוב בית מ"פ, בלי ממצא פתולוגי. לא יכול, אחרת יכול לתבוע אותו וזה. יש למחלת נפש בית מ"פ? לא, אין. טוב, היו על זה המון ניסויים. דיוויד רוזנר המפורסם, אני לא יודע, הוא מת עכשיו, נפטר מזמן, הוא עשה ניסוי אדיר, והוא ועוד 8 פסיכולוגים התאשפזו, ורצו לראות אם יש אפשרות דיאגנוסטית, ואף אחד לא יודע. בסופו של דבר שחררו אותם בפרוטקציה, בגלל שזה היה ניסוי, כסכיזופרנים ברמיסיה, אתם לא תחזרו. באמת הייתי הפיך. חיטטתי בספרי ההיסטוריה של הפסיכותרפיה, שזה באמת מה שעניין אותי. ראיתי שיש פרקים על דמונולוגיה דמונולוגיה זה דימון, משהו כזה, האינקוויזיציה השתמשה בכך, והכל ברנסנס וכך הלאה. ואמרתי, רגע אחד, ואיפה האי ההפיכות? והגעתי למסקנה, אמרתם, רבותיי, האינקוויזיציה היא יותר אופטימית מהפסיכיאטריה. אם אתם אומרים שיש דבר אי הפיך, את האינקוויזיציה שעבדה על הבסיס הדמונולוגי, השד נכנס, ככה הוא יכול לצאת. ואז האדם נקי, אין לו סטיגמה. יש כל הדברים, הדיבוק זה גם כן בעצם מנהג נוצרי שאומץ על ידי היהודים, אבל יש דבר כזה, to cast out the devil out of him, אפילו להרביץ, אפילו שהיו, בסופו של דבר לא נשאר סטיגמה לאדם. הגילוי הזה, התחילו להגיד לי, תפרסם, תופיע, ועשיתי קריירה גדולה מזה, תכף בהתחלה, רק כשיצאתי לאוויר העולם, הפסיכולוגי. הוזמנתי לכנסים וכך הלאה, הביקורת הזאת הייתה ממש מבוקשת, ואמרתי, אתם החסרתם, קפצתם על תקופה אחת, זו תקופת הקלוויניזם הפרוטסטנטי. הקלוויניזם, מי שיודע שבאמת בסופו של דבר מונח ביסוד התפיסה הפרוטסטנטית של אתיקת עבודה וכל זה, לא להיכנס לזה, מניחה שרוב האנשים נולדים, מקוללים, ארורים, ואין שום דרך בעולם שהם יכולים לשנות את זה. יש טריקים מסביב כמו שאפשר להבין, אז אפשר לומר ברטרו, שבעצם האדם הזה היה תמיד נבחר רק יחידים
נולדים נבחרים, elect and damned, המושג הזה היה שגור בפיהם, וייכנסו לירושלים החדשה כמו שאוגוסטינוס ניבא ואומר, כל השאר ילכו לגיהינום. התיאורים אני תיארתי אחר כך בספר שקראתי לו, זה היה חקר הקשר בין הפסיכיאטריה לקלוויניזם. קראתי לו damnation and deviance, לא תרגמתי את זה לעברית. damnation זה הרוריות וסטייה. וזה הסגלים, ואמרו לי, תשאר באמריקה, אין לך קריירה מובטחת. אבל עשיתי איזה דוסקס אפילו עד לכך ב-Psychology Today, שזה מקביל אולי לפסיכואקטואליה, מאוד פופולרי, וכך הלאה. שני כנסים עשו, אחד בעדי, אחד נגדי, לא פשוט, זה היה חינגה עצומה, ושם נשיא אגודת הפסיכולוגים שהיה בזמנו, הוא אשם שהוא מושפע מרוטנברג ומאריק פרום, שניהם טועים כי הם דיברו על הפרוטסטנטיות, זה אנחנו לא מאמינים בזה, מה לא מאמינים בזה? אתם אומרים שאתם מדברים על אי הפיחות, זה לא ניתן טוב, פרסמתי את הספר בהוצאה היוקרתית הפרוטסטנטית, באמת בתמיכה של הרבה אנשים, ביניהם הוא כבר היום גם מנוחתו עדן, ש"נ א' קראנו לו, שמואל נוח אייזנשטט, שעסק באתיקה הפרוטסטנטית, והוא כתב מבוא בספר שלי ואמר, אני הולך בעקבות פוקו, לוקח את הסטייה, ומשם אני מנסה ללמוד על הפסיכולוגיה הפילוסופית של העולם. לא ידעתי מי זה פוקו, הייתי בפריז, תפנתי לו, הוא דיבר אנגלית טובה, אבל אתם לא חשבתי שכדאי באמת לבקר, לעלות לרגל הגאון הזה, ובהחלט היה. הוא באמת לקח את הסטייה כמבחן, כמפתח להבנת החברה בכללה, איך היא עוזרת לאנשים ללכת בתלם, איך היא מונעת סטייה וכך הלאה. אז עשיתי שגיאה אחת בספר הזה. לא יכולתי להתאפק, ופרק האחרון כמעט, או אחת שלפני האחרון, הכנסתי פרק, אמרתי, תראו, כל מה שאתם, או כל מה שהנורמה האתיקה הפרוטסטנטית מלמדת, וזה, אם אני משווה את האתיקה של קלווין, לאתיקה באיפה שאני בא, האתיקה של הבשט, הבעל שם טוב, זה הפוך לגמרי. אבי אבות אבותיי, החידושי הערים, הרבי הראשון של גור, גובר ציטט אותו אפילו בזה, הוא אומר שאסור להתעסק עם העבר, מה אתה אגואיסט, מה זה? תהפוך את זה לכאן, תהפוך את זה לכאן, זה דרק, זה שום דבר, לך תחרוס חרוזים לעתיד, והכנסתי את זה לספר הזה סתם כאיזה סופגניה, אבל כאן שגיתי, אמרו, מה זה? התחילו המולים להגיד, מה אתה מדבר? חסידיזם? אתם תמיד מדברים על החסידים וכל זה, אנחנו לא יודעים כלום, אנחנו סתם קוראים להם לדוסים, אנחנו קוראים חסידים, כל מיני זה. וכתוצאה מכך, נהייתי פסיכוטי טוטלי, הסתגרתי 40 שנה בכוך שלי, הביאו לי אוכל והחזירו אוכל, חכלה, עד שבאה הבת שלי, שנהייתה פסיכולוגית קלינית, והוציאו אותי משם, מה זה, מה אתה כותב ספרים? הבת הזה, אף אחד לא יודע מה אתה מדבר, לא מתעסקים בזה, והיא זאת שגלגלה את כל העניין הזה של הקמת המרכז לפסיכולוגיה יהודית, וטרק, זה אין טרק, זה רכבת, אני כל הזמן על הקו והייתי מדוכדך. מה אתם רוצים ממני? אני לא חוקר חסידות ולא קבלה, מה אני אגיד אחרי בובר ושולם הענקים האלה? עד שפתאום נפל עליי, כמו שקוראים, סוד הצמצום. ראיתי פתאום את הרכבת כמעשה מרכבה קבלי.
הרחבתי ואמרתי להגיד שהצמצום פועל בכל הרמות, כך הלאה במובן יישומי שאפשר לאמץ ולעזור לבני אדם, זה לא דבר שלא שולם ולא גוגל יכולים להתעסק איתו, לא יתעסקו איתו. ואני הרחבתי ככה, הגעתי לאוניברסיטת פנסילבניה ואמרתי למזכירה, יש לי פסיכודיאריה, יש לי שלשול פסיכיתני נייר צריך בשביל נייר בשביל שלשול, וזה, וכתבתי תוך 20 רגע את הספר הראשון על הקיום בסוד הצמצום. פשוט את הנקודות, מה אני הולך לפתח? זה לקח זמן לבטא את זה, אבל זה שם. מה הצמצום אומר? קודם כל, בדבר פשוט מאוד, האדם הוא יצור מחכה את האל. אם איתש יודעו, די, איזה הדבר הזה ידוע. מה זאת אומרת שהאדם תמיד יש לו את האלוהים שלו, חילוני או דתי, שאותו הוא מחכה. והאלוהות, לפי הקבלה, הצמצום ביסודו של דבר כזה, זה האל מצטמצם כדי לפנות מקום לעולם. פינוי מקום לזולת. For God's sakes, אז מה, אתה, בובריאני, שמעתי בהרבה פגישות של נשות הדסה, אתה, אני, כל מיני דברים כאלה, אבל לא הדינמיקה. הדינמיקה זה צמצום והתפשטות, אין מה לעשות. אבל כאן אני גם נתקלתי בדבר שהעסיק אותי, ומעסיק אותי עדיין בתזה הפרוידיאנית, שהתפיסה האדיפלית שמבוססת על ההנחה הזאת, על שתי ההנחות, שכל ילד נולד, כל אדם נולד עם שאיפה לשכב עם אמו ולרצוח את אביו. בואו נדבר פשוט. אמרתי, מי זה אביו? אביו היהודי. זה פשוט מאוד, ואני אומר לכם שבספרי האחרון אני אומר לכם, ההשפעה הזאת שצריך כדי להתפתח, לרצוח את העבר, זאת אומרת, במובן זה של עולם ישן עדי יסוד נחריבה, שם באינטרנציונל, ועולם חדש נקימה, כל הדבר הזה יש לו שורשים תיאולוגיים. מדובר בתיאולוגיה ולא בפסיכופתולוגיה. זו הייתה מסקנה שורה, תפסיקו לבלבל את המוח עם זה שהפסיכופתיה, שלא יודע מה להגיד מה לעשות איתה, היא חלק ממערך רפואי. זה תיאולוגיה, זה אמונה שהאדם נולד כך או כך. לפני שאני אופלזז מזה, אני אומר, ההצדקה להתעסק עם פסיכולוגיה שקרוצה מתרבות מסוימת, היא פשוט, אני חושב, זה א' ב' של כל תפיסה פסיכולוגית. אם אתה לא מתאים את זה לתרבות המקומית, אז אני לא יודע, אתה לא יכול לעזור לאנשים. אני אוהב להשתמש בדוגמה הבאמת בנאלית, הפשוטה. הייתי מדריך סטודנטים לפי השיטה הזאת, 20 שנה. היה לי פרקטיקום, הבת שלי מתחילה עכשיו, לקחת מושכות לידיים של הפרקטיקום. ובאה אליי פעם תלמידה ואמרה, יש לי, אני מטפלת במישהו במסירות, בבית חולים, הוא יצא כבר מהאגף הסגור ואני מטפלת בו, אבל הוא נורא מפחד שהוא יחזור שוב לאגף הסגור. למה? כי הוא אמר לאחרונה שהמלאך גבריאל שומר עליו. זה היה פסיכוטי, מה אתה, מלאכים? תופס מלאכים? ואומר, אם הפסיכיאטר ישמע את זה, שאלתי, את יודעת מה יכול להיות המקור של זה? התרבותי דתי? לא, מה פתאום? אז אני אומר לה, את יודעת מה יהודי דתי אומר לפני שהולך לישון? מיכאל, משמאל לגבריאל, לפניי אריאל, ועל ראשי שכנת אל. לא, את בדקת את זה? לא. וזה הפך אצלי ממותה, אמרתי, תגידי לפסיכיאטר שאם הוא לא ילמד את היסוד הזה, אני אדאג שיקראו לו לדין, ממש כזה, זה לא אתי. אבל זה רק אנקדוטה, ככלל. אבל אדיפוס הפגני הפריע לי. ואני אומר לכם בפירוש, היצר האור של פרויד, הליבידו שלו, אני מצדיע לו.
זה מאוד נקודתי, כי האומץ שלו לקום במאה ה-19 בווינה הוויקטוריאנית ולומר כל הדחפים של החיים, האנרגיה של החיים זה המין וכך הלאה, זה צריך אומץ עצום. אבל האדיפוס התחלתי לחקור, למה? משום שמצאתי בחקירה, בבדיקה של ספרים של הפילוסוף הגרמני הגל ואחר כך השפעתו על מרקס, מצאתי את המקור איפה שאומר, איפה שהמודל האידיפלי התיאולוגי מתחיל, בשעה שהגל אומר, ויש לי את זה ממש באותיות קידוש לבנה, הוא אומר שהזמן של היהודים עבר, זה דבר ידוע, הם היו פעם העם הנבחר, היום הם פישלו, זה עבר לנצרות, וכך הלאה, כנראה זה לא נעים להשאיר את זה ברמה תיאולוגית, מה אנחנו ימי ביניימים, ואומרים שמרקס נהיה יותר הגליאני מהגל, וכך הלאה, הסתכלתי על זה שאומר, כל מעמד חדש הוא מחסל את המעמד הקודם, זו הדיאלקטיקה ההיסטורית, בסופו של דבר ממעמד הנוודים וכך הלאה מגיעים מעמד הפועלים שצריך לחסל את מעמד הבורגנים, זהו זה העולם ישן החריבה. ולצערי הייתי מוכרח לומר, רבותיי, תפתחו עיניים, פרויד יישר קו עם התפיסה ההגליאנית, הוא היה במאה ה-19, היה בווינה, היה המקום הפוזיטיביסטי החשוב ביותר. והוא אומר, כן, גם ברמת היחיד אפשר זה, כל אחד רוצה לרצוח את האבא, לבוא במקומו, לא, כל הזמן מתחמקים מזה, כי מהופנתי פרויד הם פשוט פועלים בכל הרמות ולא עוזבים. אני לא רוצה להיכנס ליותר, תעשו את החשבון אם אני צודק או לא, כל אחד לעצמו, אבל ברור לגמרי שיש הבדל יסודי בתפיסה בין התפיסה הליניארית שפרויד אימץ, זאת אומרת שהחטא הקדמון וכך הלאה זה תהליך של נפילה, אם זה וכל זה, ובסופו של דבר אין פה חזרה תיקון, יש רק אפשרות לאמץ את ויליאם ג'יימס, שהיה בבית השער, הוא אומר, הפסיכולוגיה בנויה על מוות בלידה מחדש, כן, אין בעשות, זו התפיסה. וכל אדם צריך להיוולד מחדש, וזה נוצרי, born again Christian, הללויה. זה, לא, אף אחד לא רצה לקבל, אבל אמרתי, אני אעמיד מול זה תפיסה מחזורית שאני מוצא ביהדות. תפיסת התשובה לא במובן הדתי. שובו בנים שבורים, כל הזמן סובב, הדבר הזה זאת תפיסה מחזורית, שאדם יכול לבוא, לפי מה שאנחנו מניחים בקליניקה שלנו, אדם יכול לבוא לפסיכולוג ולהגיד לו, אני לא מקבל את הדטרמיניזם שאתם אימצתם, הקלוויניסטי, אני מבקש שבעתיד יהיה לי עבר טוב. אני רוצה את זה, לפי התשובה אפשר. כי אז מסתכלים בצורה רטרואקטיבית על הביוגרפיה של האדם, ואומרים, תראה, אתה לא מוחק את החטא, אבל אתה יכול לקרוא אותו אחרת. מזה צמח המושג שאני חושב די פופולרי היום, השלחון. שבהתחלה קראתי לו ביוגרפיה, אפשר לכתוב את הביוגרפיה מחדש, ככה כמעט בסגנון של שלום עליכם עם אשראי התומני, זאת אומרת, יתום זה מצב מציאות קשה, לא מוחקים את העובדות, אבל אם רואים כל מיני דברים חיוביים בזה, אז כיף חיים, לא צריך לבית ספר, לא צריך להגיד קדיל, לא צריך להגיד זה, יתום. אז התפיסה הזאת, המחזורית, היא בעצם תפיסת מחוללת של התשובה.
שאפשר לאמץ אותו לפסיכולוגיה, אפשר לקרוא מחדש. שילחון זה פשוט תוספת מוזיקלית לרביוגרפיה, משום שאני אומר, מהתווים הישנים אפשר להלחין מחדש את מנגינת החיים. ואני חשבתי, זה מושג שככה לא מוחק את העבר ולא לוקח את התווים הישנים, ואומר, תראה, אפשר לקרוא את זה אחרת. לא אריך בזה. ואני אומר, כאלטרנטיבה, לא יכולתי להסתפק רק בתפיסה אחת של תשובה וכך הלאה. ישבתי ופיתחתי 4 ממדים, שאני ככה בקיצור לגמרי אולי נגיע בהם, אבל אני רוצה לומר מההתחלה, זה התפיסת הממדים שאני פיתחתי, 4 ממדים, בין אישי, על אישי, תוך אישי, בהיסטוריה של האדם, מה? ובין דורי, כן, כן. אלה ממדים שאנשים עוסקים בהם. אני מוסיף שמישהו אמר כאן, אני לא יכול להבין, בני אמר, אני חושב. נכון? לפני שבועיים שתנו לי קוצב לב, אבל רק אחרי שחתמתי שאני אמשיך לפתח אולי גם את הממד האוניברסלי. ואני בצרות, אני עכשיו צריך כל הזמן לגלות כוחות להמשיך את זה. זה השואף, הממד החמישי הזה, האוניברסלי, שואף להחליף את כל מושג המיסיון, שזה בשבילי דיאלקטי, כופה מיסיון, מפתה, וכנגד זה אני מעמיד במושג הדיאלוגי, גיור, שזה מפתה, אבל אני עוד חזון למועד. אז אני היום מחלק את העולם לגיורי דיאלוגי, זה האלטימט ממש ההבדל בין הגיורי למיסיוני, כי אנחנו בדתות המונותאיסטיות עדים לכך שיש באמת גישות שונות, ופעם קניתי את זה, ההבדל בין חזרה, זה נכנס לתוך זה, חזרה בתשובה, זאת אומרת האפשרות המחזורית הזאת, והמרה, מילת לידה זה המרה. אז אני אגיד בקיצור רק מה כולל, מאיפה לקחתי את הממדים, ושוב אני אומר, שמסיבה דתית, אני מקווה שתקבלו את זה, מסיבה דתית, הפסיכותרפיה שאני מציג היא לא דתית. מסיבה דתית, למה? כי אני לקחתי טקסטים. אמרתי, תראה, יש בה, כמו שנאמר, אני מצאתי את המקור התיאולוגי בטקסטים הנוצריים של המודל הדיאלקטי, ככה אני אומר, אני רוצה למצוא מתוך הטקסטים שנקראים במדרש, בקבלה, בחסידות, ביישומית, זה הנה הטקסטים. האם לזה התכוון הקדוש ברוך הוא? לזה התכוון המשורר? לא יודע. אני לא מוכן להגיד, אני רק הנה בזה מה שיש, כאלטרנטיבה. ולפעמים אומרים לי, אתה כופר, אתה כזה, מה לעשות? אני לא יכול להגיד, לזה התכוון הקדוש ברוך הוא. לא יכול, זה מפריע. אז אני אגיד עכשיו בקיצור רק מה הממדים כוללים, ובזה אני אסיים. הממד הבין-דורי בנוי על העקדה. העקדה גם מיתוס מסוים, אפשר לקרוא לזה, לכנות אותו איך שרוצים, שבו נאמר בעצם האב רוצה לחסל את בנו, אבל כריאקציה הבן מחסל את אביו, לא צריך להיכנס לפרטים פה, וברגע האחרון לא קורה שום דבר. זה יחס לא קונפליקטואלי שמעמד הפועלים חייב לחסל מעמד הבורגנים, אלא יחס שאני קורא לו פרדוקסלי. זאת אומרת, נראה כאילו שאי אפשר לתקן את היחסים הבין-דוריים, אבל ברגע האחרון אפשר למצוא דרכים
לפרש מחדש על ידי שולחון, על ידי כל מיני דברים את היחסים הבינלאומיים. אז יש לי על זה סיפורים מפה עד להודעה חדשה על כל מיני סדנאות שניהלתי, ביניהם אחד שאני לא יכול לשכוח אף פעם. אמרתי, תראה, אתה תייצג את הגישה המנתקת, הקונפליקטואלית, ואתה הבן של האיש הזה. זה היה סמינר לרבנים. וזהו, נראה, אם זה פרדוקסלי או זה יהיה קונפליקטואלי.